איתי היקרה. שלום! את לא רואה היום פנים שמחות בגלל שאת נעדרת מהכנסייה כבר מספר שנים רב. כן, אין לך סיבה ממש לחייך וכל חיוכך הוא חטא וקלס ואבלות הרוח. אבל אני באתי להתוודות. אבלות הרוח, מלאת בחטא, לא היית פה שבע שנים. אני באתי להתוודות. מה עשית שבע שנים מחוץ לכנסייה, את יכולה להשפיל? עשיתי המון חטאים. איזה חטאים? איזה חטאים, אני רוצה לשמוע. חטאים וחטאות. את פה בשביל להתוודות, איזה חטאים, איזה דברים נוראים עומדים לידי. עם משה, עם ישו, עם שמושה, עם ולדיק. את רוצה לומר לי, את רוצה לומר לי שאינך עוד בתולה? צוותה, אני מכיר אותך מאז שאת בת שנה ואינך עוד בתולה? האם את לא מתביישת להודות בזה? עוד להפגין נוכחות של גיחוך וכלס מול הכומר. האם אינך מתביישת בדבר הזה שאינך בתולה? האם אינך חושב שהחטא בך אפילו דובק בי? אוי, עוד פעם, אני מתביישת. החטא שלך מדבק כמו סרטן. הוא מדבק כמו סרטן החשק שלך. החטא שלך דובק כל חטאים. סבטה, אני מאוכזב. אני ציפיתי ליותר. את גם חטאת עם משה, גם עם ישו. גם עם כל בן אדם אחר שנכח בקיוסק וכביכול, כביכול לוקח שם של קדושים מהברית החדשה והברית הישנה, אבל למעשה האנשים האלה חוטאים כי הם מוכרים נקניקיות במקום ללכת לכנסייה והם מושכים את כולם. סבטה, סבטה, האם ראית אי פעם, האם ראית אי פעם את האיכרים שעובדים מאוד מאוד קשה ליד הכנסייה, שמחים בעבודתם? גם עם כל הספינה שבאה מזה, עם כולם. סבטה, אני מאוכזב ממך. סבטה, אני ציפיתי משליחת האל, מילדה שנולדה טהורה, לנהוג בצורה אחרת. האיכרים האלה חוטאים גדולים, אבל הם לא חוטאים בגלל עצמם, הם חוטאים בגללך, בגלל שאת פיתית אותם. הם עובדים הרי ליד הכנסייה, הם חורשים את היערות של הכנסייה. במקום להתמקד על בעבודתם ולהסתכל על השמיים ולראות את האל, הם הסתכלו בך. בגלל שאת הבאת איתך את החטא, בגלל שאת לא היית בתוך הכנסייה. את תופסת שהחטא שלך דובק גם בי. הוא משחית אותי, הוא משחית את נפשי, הוא משחית את כל מזונותיי ואת כל החלקה טובה שאי פעם נבראתי איתה וכל די פעם שנוצרתי איתה. כל תא בגוף שלי מתפקד כרגע אחרת, והכל בגלל החטא הקדמון של ישו. תתפללי, תתפללי, תתפללי למחילה, תתפללי לשמחה, תתפללי שהמצפון שלך שכואב וגודש בך ואוכל את מוחך יעלם, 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 ותתרמי לכנסייה. האם יש לך בעל? מי? נארגן לך בעל. אני אארגן לך בעל. באמת? כן, כן, חשבתי על זה כבר. תקופה ארוכה, סבטה. בעל, בעל? את תהי אשתי הניסיונית. בגלל שרק אני בעולם הזה יכול להחזיר אותך למלכות שמיים, רק אני, זה הייעוד שלי, זה הגורל שלי. אחרי כל כך הרבה שנים של חטא וחידלון אישים ובזבוז זמן שבזבז את החיים שלך לשטן. סבטה, את עבדת את השטן וכרגע את תעבדי את הכומר. את תהיי אשתי, תביאי לי לחם כל בוקר ובורטנים וצימוקים. מה את אומרת על זה? צימוקים? לחם? בוטן, גלידה, נלך לקיוסק של ישו כל יום ונעבוד את האל בחפץ, בעונג, באהבה, בהקרבה. מה את אומרת, סבטה?